כל אחד מעם ישראל הוא ערב על כל עם ישראל. איזה ערבות? שאנחנו נחזיר את כל עם ישראל בתשובה. אבל הערבות שלנו בפרט על הילדים שלנו, שצריכים להביא את הילדים לאבא שבשמיים, וצריכים להתפלל כל יום על הילדים, כל הזמן להתפלל עליהם. בעיקר מה צריכים להתפלל על הילדים? שיהיה להם דעת. בראש עולם, הבן שלי נמשך אחרי השטויות האלה, אין לו דעת. אם היה לו דעת, היה נמשך אחריך. ואין דבר כזה, שאתה תתפלל על ילד עוד יום התשעה, ועוד יום התשעה, ועוד יום התשעה, אין. כשדבח, כשאתה שומע תפילת כל פה, אתה תראה, אתה תעלה את הילד שלך לדרך הנכונה. את הילדה שלך, שתצליח בחיים. אתה צריך להתפלל על הילדים, בוא שם תהיה להם דעת. שיבינו שהדרך הנכונה זה להתקרב אליך, לשמוע עליך, ללכת בצניעות, בשלומיות, ללכת ללמוד תורה, לקיים מצוות. צריכים גם להשגיח על הילדים שלא יתחברו עם חברים לא טובים. כי חבר רע זה אסון לילדים. צריכים לפקוח עיניים. אם הבן מתחבר, אם הבת מתחברת. כי הבן והבת אין להם שכל, אין להם דעת. שיכולו לשמור את עצמם, שיודעו שזה כבר לא טוב. אתה כבר גדול, אתה מבין שזה דבר לא טוב. הוא אין לו דעת. ויהיה חינוך ילדים, השמענה אותי להבין דבר פעם לא חשבתי. כמה יש חינוך ילדים הוא דבר שהוא צריכים להשקיע עליו הרבה כוחות והרבה תפילות. ראיתי איזה גאון, לא כתוב ששמו של הגאון, ששאלו אותו, איך יכול להיות, הוא שאל את עצמו למעשה, איך יכול להיות שיש ילדים שמה זה מוצלחים, מה זה מבריקים, מה זה גאונים, ובאיזה שלב עוזבים את התורה, עוזבים את הכל. ומה זאת יש ילדים, ההורים בוכים דמעות, דם, איסורים איתם, לא מבינים, לא לומדים, קיצור. ובאיזה שלב מתהפכים, נהיים תלמידים חכמים ונהיים גדולי ישראל. מה הסיבה? אז אחרי עיון רב הוא ענה על עצמו. על מי ההורים בוכים ומתפללים? על הילד המוצלח? לא. אותו ילד שלא הולך לשום דבר בחיים. עליו הם משקיעים כוחות. לכן באיזה שלב התפילות הם המכריעות. אותו ילד שהוא מצלח לא התפללו עליו. אז באיזה שלב הסטייפלר, פעם שאלו אותו על חינוך ילדים, אמר להם, חינוך ילדים? אני עד היום מתפלל לחיים כשלי. זאת אומרת, איזה חצי שנה לפני שנפסלק מהעולם הזה, סטייפלר, רב חיים קניבסקי כבר היה אחד מגדולי ישראל, ועד היום אני בוכה עליו שיהיה תלמיד חכם. הוא כבר תלמיד חכם ועוד בוכה עליו. ראיתי בשמאמין ביאללה, שכותב שאין, שאדם לא יחשוב, שנכון שיש עניין של דוגמה אישית, יש עניין של חינוך ילדים באהבה, יש עניין של הכל, אבל הכל זה רק השתדלויות קטנטונות. העיקר זה סייעתא דשמיא. וסייעתא דשמיא זה תפילות, רק תפילות. בשביל לצאת עם ילדים, רק תפילות. לכן כל אחד מאיתנו צריך להתחזק, גם בגברים, גם בנשים, להתחזק יום יום על הילדים. לא רק על האלה שקשה להם, גם על אלה שהכי מצליחים. כל אחד יתפלל על הילדים שלו, שיהיו ילדים טובים ותמיד חכמים ועובדי השם, להתחזק בתפילות, להרים עיניים לשם.